חברים, אני לא יודע אם מישהו מכם יאמין לי, אבל לי יש את הרכיב הכי טוב ב-GTA. ותנחשו מי השיג את זה? איך קוראים לערוץ שלך? קוראים לי טים כהן. קוראים לו טים כהן, לכו תירשמו עכשיו. וגם לשלו. יאללה, בואו נראה. בואו נראה, מייקל קם הולך לגראז' ובואו נראה. אם זה לא נשמר, אני קופץ. אם זה לא נשמר, אני קופץ על ים. חברים, פליז, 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 פליז. אוי! נשמר! למבורגיני משתלש נחשנבים. חדש. מה אתה צוחק? למבורגיני. חברים, מי שמשיג רכב יותר טוב מזה, כלומר בוגטי, כל הדברים ממש פסיכיים, תכתבו בתגובות. תכתבו בתגובות ותעלו סרטון של זה, אני אגיב בתגובות, כן.